בקיצור, פגישת שותפים. שעה לפני הישיבה כולם יושבים ומדברים על המשחק של מכבי. ערן שואל אותי, למה יש לך תיק של הלו קיטי? אוי, האוכל של הילדה! אחרי 7 דקות הגעתי מהמשרד בקרליבך לגן שלה בפתח תקווה. זה קרוב. חזרתי למשרד. בדרך נומי התקשרה והזכירה לי שצריך להביא את התרופות מהסופר פארם באלנבי. גם זה קרוב. קפצתי לשם מהר. ביציאה הרגשתי שאני חייב קפה. אז קפצתי לקפה הכיכר ביהודה הלוי. הגעתי מהר. מזל שזה קרוב. את השלוק הראשון שלי מהקפה קיבלה החולצה שלי. לא יכול לבוא ככה לפגישה. קפצתי לקנות חולצה בעזריאלי וחזרתי מהר למשרד. זה קרוב. טלפון מצלצל, מספר חסום. אסור לענות למספרים חסומים. עניתי. זה הטכנאי של הוט. הוא החליט להקדים בשעתיים. קפצתי שוב הביתה. זה קרוב. הטכנאי הלך, חזרתי למשרד. עדיין דיברו על מכבי. נגמרה הפגישה, חזרתי הביתה. בדרך עצרתי לקנות פרחים. זה יום ההולדת של נומי. יוצאים לבלות היום בערב, רק שנינו, בלי הילדים. התקלחתי, התבשמתי ויצאנו למסעדה חדשה בשאול המלך. הזמנתי מרק, אולי משהו אחר? זה בצרפתית. ברגע שהמרק הגיע, קיבלתי טלפון מהבייביסיטר. נזכרה שיש לה מבחן באלגברה מחר, היא הולכת. הסתכלתי על נומי, הסתכלה עליי, חזרנו הביתה. בוקר חדש, יוצא לפגישה במשרד. בקיצור, פגישת שותפים. הרכבת הקלה. הכל קרוב.